טוב, זה סקר על זאפ הוא מסקיילנדרס והוא מהמים. הנה. יש לו מכות ברק, וכשלוחצים על B יש לו מכה שהוא זז מהר קדימה, ואז כשיורים על המים, שלוחצים אחרי זה על B, נהיים מים מחושמלים, ואם לוחצים Z זה יוצא גל מים, אבל צריך קודם כל לקנות את זה. יוצא גל מים מחושמל. בקיצור הוא ממש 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 טוב. טוב, זה הסקר של סקיילנדרס זאפ.